שלום, ברוכים הבאים. אני רוצה לדבר היום על מחלת הסוכרת. מחלת הסוכרת היא מצב שבו רמות הסוכר בדם נשארות גבוהות ולא תקינות בעקבות אכילה של פחמימות או סוכרים, ונובעת מכך שהאינסולין שמופרש בלבלב לא עושה את עבודתו כמו שצריך. רמות סוכר גבוהות בדם הם מצב שמאיים על בריאותנו. לא מופיע מיד כמחלה, אבל יותר מאוחר הוא מופיע כמחלה. בעיקר הוא פוגע בעיניים, פוגע בכפות הרגליים ובהרבה מאוד איברים חיוניים בגוף. הוא מאוד אופייני בכל גיל, אנחנו רואים גם אנשים צעירים לוקים במחלה הזאת, ומאוד תלוי בהשמנה. רוב החולים במחלה הזאת הם גם אנשים בעודף משקל, ועודף המשקל מייצר את המחלה הזאת. היא נקראת סוכרת סוג 2. ואנחנו יודעים ששילוב של פעילות גופנית, המעטה בכמות הפחמימות והסוכרים, יכולה לפתור את הבעיה הזאת לגמרי. הבעיה עם אנשים היא שהם לא מיד מזהים את מחלת הסוכרת ולא הולכים להיבדק באופן רוטיני בבדיקות דם, משום שבדיקת דם פשוטה יכולה לאתר את המחלה. אני, בתוכניות ההרזיה שאני מוביל, אני בהחלט רואה אנשים שבאים אליהם רמות סוכר מאוד גבוהות, אפילו מעל ל-200, בתוכנית אימון מיוחדת, עם תוכנית הרזיה ותוכנית תזונתית מיוחדת, כבר אחרי 3-4 חודשים רמות הסוכר בדם שלהם יורדת, ואחרי חצי שנה אין להם בכלל סוכרת, וממשיכים לחיות אורח חיים רגיל, רק ספורטיבי. תמיד צריך להיות הצמדה בין הפעילות הגופנית ובין התזונה הנכונה. והתזונה הנכונה מחייבת מומחיות מסוימת, מיוחדת לנושא של סוכרת. הפעילות הגופנית גם היא חייבת להיות מונחית באופן מיוחד ומסודר על ידי בעל מקצוע שיש לו ניסיון בדברים האלה, והמחלה הזאת היא ברת ריפוי. משרד הבריאות אומר לנו היום שבעוד 20 שנה זאת תהיה מחלה עיקרית במדינה, 3 מיליון חולים, כיום יש לנו 800,000 וזה נורא והיום. לסיכום, תזונה נכונה ופעילות גופנית יכולים לפתור את המחלה הזאת לגמרי, רק זה מצריך עבודה קבועה והצמדות קבועה לתפריט ידוע. תודה שהקשבתם לנו, נתראה בפינות הבאות. Thank you.